תמיד אחרי הפסדים, המאמן היה מחפש שעיר לעזאזל והיה מצביע עליי. ועכשיו, בואו נהיה רציניים. את סנסילייט פרו הכרתי דווקא כלקוח מרוצה. רציתי להסיר שיער לצמיתות וגיליתי את המכשיר הביתי הזה. אם הוא הצליח להסיר לי את השיער, בטוח שהוא יצליח גם לכם. חשוב לי כמובן לספר לכם שהמכשיר מאושר על ידי משרד הבריאות הישראלי וה-FDA האמריקאי. כך שמבחינת הבטיחות אני מכוסה. סנסילייט מגיעה עם הדרכה צמודה על ידי קוסמטיקאיות בחירות בלבד, וייעוץ מתי שרק ארצה. אני מגיע הביתה וב-10 דקות של טיפול קצר אני חוסך את הטיפול במכוני הלייזר של העבר. מה שמבדיל את המכשיר מכולם הוא שאין סוף לפולסים שלו, כך שהמכשיר מחזיק לשנים, וכך יוצא שגם אשתי משתמשת בו. אז תקשיבו לפיני, אם סנסילייט פרו הסיר לי את השיער, אתם יכולים להיות רגועים. עדיין חוששות או חוששים? תנו לתקופת ניסיון במכשיר ותראו בעצמכם. סנסילייט פרו מבית סנסיקה ישראל.